אני מרגישה שזאת הממלכה שלי, כי אני מכירה את המקומות, אני מכירה את השיחים, אני מכירה את הכבישים. אני אוהבת את זה, אני מרגישה שאני, בעבודה שלי אני תורמת למקום הזה, אני עושה לו טוב. אני טובעת את העלבון של הטבע, ואני מרגישה מאוד טוב שאני עושה את זה, שאני טובעת את העלבון של הטבע. הנה, על אלה מרגיז אותי. מה אלה? חיתולי. יש משהו שמגעיל אותך לגעת ולא בגיל? קונדומים. <laughs> תלכו לטייל בכרמל בינתיים, יותר כיף. אני חושבת על החיות, זה הבית שלהן. אסור שיהיה דבר כזה, תראו, זכוכיות שבורות. הן יכולות להתקצר. זה יש הכעס, איזה מרמור על האנשים ששוחטים את זה כאן בבקשה איזור. כן, אבל הכעס התחלף כבר לפני הרבה שנים בשינוי שעברתי, ש... די, אני עושה את שלי ואני רוצה את הטבע שהוא יהיה כזה. ביליתי פה מ-20 השנים, ביליתי יפה מאוד פה את הבקרים שלי בהנאה שלמה. גם הוצאתי כמה משאיות טובות עם כמה טונות של, של השפעה, גם זה היה. כשאני <laughs> הולכת למקומות בטבע, אני מנקה אחריי תמיד, ועל הדרך אוספת כמה פסולת של אנשים אחרים. תודה רבה להיותך מגדלור ומקור השפעה, והערכה רבה לי אור. ומה נאחל לך? שאני אוכל להמשיך לעשות את מה שאני עושה וליהנות ממנו, כמו שאני מנהנת עכשיו.